אז אני ממש, זה קטע, אני ממש מרגישה שאני חייבת לכם עדכון על הדירה, ולקחתי כזה שבוע נראה לי, שבועיים כבר לעצמי, כדי לנסות להבין עם עצמי שנייה מה אני רוצה לפני שאני משתפת את זה החוצה. אבל אני מרגישה שאני במקום שאני כאילו כבר יכולה לשתף אתכם מה קורה. אז עדכוני דירות. כי שיתפתי אתכם בכזה, תוך כדי שהלכתי לראות את הדירות, ואז היו לי כמה הפתעות בדרך, שפשוט גרמו לי כאילו שנייה ללכת צעד אחורה, להיסגר, ולנסות להבין כאילו עם עצמי מה אני רוצה, בלי לשתף. כי היו כמה אופציות שהתלבטתי ביניהם, ורציתי לוודא שאני עושה את הבחירה הנכונה לי, ולא את הבחירה הנכונה כלפי מה שיראה החוצה יותר טוב, כי היו לי כמה פרמטרים ברורים שרציתי הפעם, ואז הגיעו לי אופציות שריגשו אותי, אבל לא ממש התאימו לפרמטרים, ואני ארחיב לכם על הכל. אז אני מרגישה שאני מוכנה לעדכן אתכם קצת במה שקורה. Let's do it. אז בגדול, הדירה שאני נמצאת בה עכשיו, זה הדירה שאני גרה בה שנתיים. אני קוראת לזה הסבב השני שלי בניו יורק. אני גרה פה כבר 6.5 שנים. יצא לי לגור ממש ב8 דירות בגדול, אבל 2 עיקריות, אחת במנהטן, ב-29 בין חמישית למדיסון, שהייתה הדירה והבית שלי וה-safe heaven. כאילו זה מדהים כמה כשאתה גר במקום שכאילו, זה המקום שאתה רוצה להיות בו, במיוחד כשאתה גר בניו יורק ויש כל כך הרבה רעש, כל כך הרבה סטרס בחוץ, כל כך הרבה, כאילו, עם רילוקיישן, הייתי פה לבד, טסתי ללקוחות שלי שני עד חמישי, לאוקלאומה, לארקנסו, למקומות שכאילו, באמת, זה היה כל כך הרבה לחץ בחוץ, ועצם העובדה שהייתה לי דירה שהיא כאילו הייתה המפלט הבטוח שלי, שכאילו, כשסגרתי את הדלת, כשנכנסתי למיטה, הרגשתי בטוחה, זה היה לי כל כך משמעותי, וכאילו, צריך בית. והיא הייתה הבית שלי, היא הייתה כזה העוגן שלי. ובפעם השנייה שחזרתי לניו יורק, זה היה הרבה פחות מסודר, זה היה אחרי חתונה מבט ראשון, ולא סגרתי עבודה מראש, היה לי הרבה יותר קל, כי היה לי כבר גרין קארד באותה תקופה, אבל כלכלית הייתי במקום לא מדהים, וזה היה כזה, הייתי מוטשת אחרי כל המעבר לישראל שהיה דיזסטר, אחרי קורונה, כאילו זה הייתה תקופה שכאילו פשוט הגעתי לפה עם הלשון בחוץ, והחלטתי באותה תקופה שאני פשוט שמה את כל הדברים שלי בישראל במחסן. זה מדהים איך לפעמים כאילו יש דברים שנעשים כאילו לרעתנו, אבל הם למעשה כאילו מקלים עלינו. הדירה שגרתי בה בתל אביב, הם העלו לי את השכר דירה כאילו מ8 ל10, והיא הייתה דירה שלא הייתה שווה 8. וזה היה כזה, אוקיי, אז אני יודעת שאני צריכה לחפש דירה, אז זה עושה לי את החיים קלים, שמתי הכל במחסן, ואמרתי מקסימום, אם אני אחליט שאני לא נשארת בארצות הברית, אז אני אחזור ואני אחפש דירה, גם ככה אני צריכה לחפש. וזה היה כזה רגע שכאילו, זה היה כאילו מבאס שהם העלו לי את השכר דירה בהרבה, אבל זה פשוט עשה לי את החיים הרבה יותר קלים. לפעמים הרבה יותר קל לקבל תשובה של לא, מאשר לקבל תשובה של כן, ואז אנחנו צריכים להחליט אם אנחנו לוקחים את זה או לא. אז זהו, שמתי את הכל במחסן בבניין של ההורים שלי, ופשוט טסתי לארצות הברית, הזמינו אותי לדבר פה באיזה כנס על חדשנות באופנה וריטל, ואמרתי, אוקיי, אני 2 מזוודות, נראה מה יהיה, לא יודעת, אני אשאר בארצות הברית, אני אחזור, וזה ממש היה כאילו אחרי הטיפ של יעל מחתונמי, שפשוט שינה לי את החיים, שלפני שפגשתי את לירון, היא אמרה לי, אוקיי, כאילו, בבקשה, אל תחשבי, על היום ה-42 ועל ההחלטה, אלא כל יום תחשבי אם את רוצה לבלות איתו יום נוסף. ואני זוכרת שכשהודעתי להורים שלי שאני עוברת לארצות הברית, שכאילו לא עוברת, שאני נוסעת לארצות הברית, ומשחררת את הדירה שלי בתל אביב, והם אמרו לי, רגע, אבל מה התוכנית? מה זה? מה תעשי? איך תסתדרי? ואמרתי, כאילו, אני רגילה כל כך הרבה לתכנן, ואז בסוף החיים מביאים לי, זה כאילו, ואני מה זה מתכננת? אני מתכננת פלן A, פלן B, פלן C, פלן D, ואז החיים מביאים לי איזה פלן F שלא צפיתי, ואני כאילו מגיעה אליה כבר מוטשת. אז במקום זה אני לא מתכננת. 2 מזוודות, הדברים במחסן, 2 מזוודות, טסה לפה, ידעתי כאילו מה אני עושה בשבוע הראשון. הייתה לי חברה שכאילו פשוט אמרה לי, וזה היה הרגע שכאילו גם אפשר לי לעשות את זה, היא פשוט אמרה לי, תקשיבי,
יש לך חדר פה, מתי שאת צריכה, מה שאת צריכה, הדלת פתוחה. זה כאילו מהרגעים האלה שמאפשרים לך לדעת שלא, אוקיי, כאילו אני טסה לפה, אם אני פתאום נתקעת, לוקחת טיסה אליה, וכאילו הכל בסדר. זה אפשר לי לעשות, כי באותה תקופה כלכלית לא יכולתי להגיד, אוקיי, אם אני נתקעת, אני לוקחת מלון. אז הייתי צריכה את העזרה של אנשים ברגעים האלה, וזה כאילו, זה כזה מהרגעים האלה שכל כך מרחיבים את הלב, שיש אנשים שעוזרים, ושמאפשרים לנו לעשות קפיצה שאנחנו רוצים לעשות, אבל אולי לא יכולים להרשות לעצמנו כלכלית. וזהו, ואז טסתי לפה, ואז התחלתי לעשות קאוץ' סרפינג אצל חברים שפתחו לי את הדלת, ואנשים שהכירו אותי יותר טוב והכירו אותי פחות טוב. ובאחד הימים, פשוט אחרי זה, נראה לי 2-3 שהייתי כבר בארצות הברית, וכל פעם עוברת כזה מבית לבית. הגעתי לידיד שלי, וכזה פרקתי את המזוודה, כאילו לא פרקתי, פתחתי את המזוודה, ואז אמרתי, איך בא לי לפרוק את המזוודה לארון? ואז באותו ערב גילינו, כאילו, איכשהו, הוא כאילו, בדיוק הייתי בדרך לחברה שלי, ואז הוא סימס לי, למחרת בבוקר הלכתי לראות דירה של ידיד שלנו בווסט וילג' שבדיוק רצה לצאת מהדירה שלו, ופשוט הייתה דירה מרועטת בווסט וילג', היא עלתה $4,000 שלא היו לי באותה תקופה, ואמרתי, אוקיי, יש לי אופציה עכשיו, נניח אני צריך למצוא דירה קצת יותר זולה, אז יש לי אופציה עכשיו לבלות את השבועיים הקרובים ולנסות לחפש דירה קצת יותר זולה, או שיש לי פה דירה מרועטת שאני יכולה להיכנס אליה מחר, או לא באמת מחר, זה היה כאילו בדיוק בתאריך שהייתי צריכה, כי הייתי צריכה לנסוע עוד לווגאס, אבל אני יכולה להיכנס אליה בדיוק מתי שאני צריכה, והכל מרועט, ואני יכולה להתרכז במקום להתרכז בלהוריד את ההוצאות שלי, להוריד את כאילו את השכר דירה $500, אני אתרכז בלמצוא הכנסה בכלל לממן את השכר דירה. וזה מה שעשיתי, איכשהו כאילו לקחתי את הדירה, וטיק-טק מצאתי שני פרויקטים שעבדתי עליהם, שמימנו לי את השכר דירה. ואז אחרי ב4 חודשים, שם הייתי צריכה להחליט, נגמר החוזה שלו, והייתי צריכה להחליט אם אני לוקחת את החוזה או סוחרת דירה בעצמי. וזה גם, זה היה תקופה של לבטים, כי כאילו זה ווסט וילג', זה מדהים, אבל זה גם לא הייתה דירה שהרגשתי בה, כאילו שאני רוצה להמשיך בה. ואמרתי, אוקיי, כאילו, לא, אני עזבת, ובלי אופציה אחרת עדיין, זה היה גם תקופה שכזה, הפרויקטים שמצאתי מימנו לי את השכר דירה, אבל הם לא מימנו את כל המסביב, את כל ה-taxes שהייתי צריכה לשלם, ביטוח בריאות, כל הדברים מסביב. ואז אמרתי, אוקיי, אז אני נוסעת לחברים שלי בווגאס, ואז נוסעת למשפחה במיימי, ונראה מה יהיה. ותוך כדי שאני אורזת את הדירה, ועושה כמובן פגישות, פוגשת את כל מי שמוכן להיפגש איתי. מפה לשם מישהו שדי רדפתי אחריו, להיפגש איתו, וכזה כל פעם מסמס אותי, פתאום פונה אליי שהוא רוצה להיפגש, ואיכשהו מפה לשם, יומיים למחרת מתחילה פרויקט נוסף, במטרה להיות CFO של החברה שקנתה את שבוע האופנה של LA. זה היה כאילו סטארט-אפ, 4 יזמים, אחת מהם הקימה את פנטי עם ריאנה, אחד מהם הקים את ספרינג סטודיו בניו יורק, כאילו 4 פאונדרים שכל אחד מהם עשה דברים ענקיים בקריירה שלו, והם החליטו לקנות את שבוע האופנה של LA ולפתח אותו מחדש. הם קנו את הטריידמרק ממישהו אחר, ולפתח אותו, והיה גם ויז'ן הרבה יותר גדול של קראוד פנדינג, איזה ויקל לגיוס כספים פה בארצות הברית, שהם ביקשו ממני להיות ה-CFO שלו, הם ראו את הקורות חיים שלי, בסוף CPA, 6 שנים בדלויט, שכאילו זה פתאום היה רגע שתפס אותי, שכאילו אני 6 שנים בדלויט. באותה תקופה, גם איכשהו נוצר קשר עם דלויט, עם מי שהיו השותפים בפרויקטים שעבדתי עליהם בדלויט כשעבדתי פה, והם גם הציעו לי לחזור, שזה היה די מטורף. אז היה לי פתאום, לא הייתה לי דירה, אבל היה לי את 2 הצעות האלה, והחלטתי ללכת על הסטארט-אפ ולתת לזה צ'אנס. ואז הייתי צריכה למצוא דירה, הבנתי שאני צריכה כנראה בניו יורק, כי הסטארט-אפ, הפאונדרים שלו הם בין LA לניו יורק, וזה היה, חתמנו על החוזה העסקה, ותוך דקה בזמן הסילבסטר, בזמן כאילו ניו יורקי וכל הקריסמס וכאלה, הייתי צריכה למצוא דירה, והלכתי לראות כל מיני דירות,
באיזה יום אחד, שני בניינים, שני כאילו כזה ליסינג אופיס שראיתי, ועוד איזה ברוקר שראיתי, פשוט כאילו הם הראו לי מה שיש להם בבניין, ופשוט אמרתי להם, כאילו, זה לא מתאים לי, כי זה מה שאני מחפשת, והייתי כזה מאוד ברורה עם מה שאני רוצה, ומה לא עובד לי ומה עובד לי. ובמקרה שניהם אמרו לי שיש איזה בניין בברוקלין, שכאילו נשמע בול מה שאני מחפשת. וככה יצא שמילאתי את האפליקיישן לבניין הזה עוד לפני שראיתי את הדירה, כי מה שקורה בניו יורק זה וזה קורה גם בארץ, שיש אפשרות שכזה פשוט יחטפו לך את הדירה, אין פה כאילו מלאי של דירות בחודש נתון, וזאת דירה שהסתדרה לי. אז אמרתי, אוקיי, כאילו אני ממלאת את האפליקיישן המלא, עוד לפני שאני רואה את הדירה, ומקסימום כאילו אני לא חייבת לחתום על החוזה, אבל כל אפליקיישן של דירה הוא די שונה. יש מקומות שמבקשים כאילו מעט פרטים, ויש מקומות שבשביל להוריד את הדירה מהמרקט, הם כאילו מבקשים מיליון דברים. זה היה המקום שביקש מיליון דברים, במזל, באותה תקופה הייתי שכירה, אז היה לי אופר לטר, והיה לי עדיין לא היה לי פייסטאב, אבל כאילו הם כאילו הסכימו לקבל רק את האופר לטר, ועוד כאילו איזה מסמך של כזה חשבון בנק וכאלה. וזהו, ומילאתי את האפליקיישן, ואז באתי לראות את הדירה פה. עכשיו, אם יצא לכם לראות קצת באינסטגרם, ואולי אני אוסיף תמונות, אבל הדירה שלי, כל הקטע בה, זה הנוף. אני רואה ממש מהחדר שלי, כשאני קמה, אני רואה את ה-Statue of Liberty, אני רואה את כל, כאילו את הנוף כזה של המים, אני רואה את הסקייליין של מנהטן. אז כל הקטע פה זה הנוף, ואני מגיעה לדירה, וזו דירה קטנה, זו דירת סטודיו. שוב, באותה תקופה זה היה כזה שלב שעוד כלכלית כאילו לא יכולתי להרשות יותר מדי, ידעתי שאני צריכה בית שיהיה לי נעים בו, אבל אני לא יכולה להתפזר יותר מדי. אז אני העדפתי באותה תקופה, בגלל שידעתי שאני רוצה לבנות את עצמי כזה יותר בחוץ, שאני צריכה להיות המון המון בחוץ ולפגוש אנשים. העדפתי שהשטח של הדירה יהיה קטן, אבל שיהיה לי מלא אמניטיז, שאני אוכל כאילו גם כי אני עובדת מהבית, אז שאני אוכל לעבוד כל מיני מקומות בבניין, וגם שיהיה לי, שאני אוכל לראות אנשים. זאת אומרת, לא תכננתי לשבת יותר מדי בבית, ומה שהיה לי חשוב זה יותר כאילו המחיר, וכאילו השטח יכול להיות קטן, אני לא צריכה הרבה. וכן, כאילו שהבניין יהיה ברמה, זאת אומרת, שיהיה לי דורמן, כי בסוף היו לי מלא סיטואציות שהרגשתי הרבה יותר בטוחה להגיע הביתה כשיש דורמן בבניין, סיפורים ליום אחר. אז כאילו, אז ידעתי שזה מה שחשוב לי, וגם יש משהו בה, כאילו בבניין מנוהל כאילו כל הדברים מסביב כזה הרבה יותר בטוחים, הרבה יותר מסתדרים, הרבה יותר שקט בראש, שאפשר לי להתעסק בדברים אחרים. ואז אני באה לראות את הדירה ומעונן. כאילו, אני ליטרלי בתוך ענן. עכשיו, כשאומרים שאנחנו בעננים, זה נחמד, אבל תכלס להיות בתוך ענן זה לא כיף. זה כיף להיות מעל העננים, או לראות את העננים, להיות בתוך ענן, ליטרלי, לא כיף. ואני מגיעה, ופתאום כאילו החדר נראה נורא קטן, ונראה הכל כאילו סוגר עליי, והרגשתי שכאילו אני יודעת שכשאני אראה אותה באור, כאילו ביום נורמלי, אני אוהב אותה, אבל אני לא רוצה לחתום על החוזה, כשאני כאילו לא שלמה בזה ב1,000%. ואמרתי להם, אוקיי, כאילו אני מתה לחתום, אבל אני חייבת לבוא עוד יום כשיש שמש, ופשוט באתי למחרת, או יומיים אחרי זה, כי נראה לי שהם סגורים יום למחרת. כשוב, הכל סביב הקריסמס, הכל סביב זה שאני עובדת ועושה איזה פרויקט, כאילו כבר מתחילה איזה פרויקט בעבודה, כי אני מנצלת את זה שכולם נמצאים בחופש, ולעשות איזה פרויקט של להעביר אותם כאילו ממערכת אחת לאחרת, פרויקט שאין לי מושג מה צריך לעשות בו, אבל אני מנהלת אותו ומנצלת את זה שכולם בחופש כדי לקדם את הפרויקט, וצריכה לסגור את הדירה. ובאתי לראות אותה בפעם השנייה, וזה היה כזה קליר לי הדירה שלי, ולראות את הבניין. יש פה מלא אמניטיז, בקומה 51 יש לנו בריכה שמשקיפה לכל מנהטן. מלא שטחים של כאילו כזה לאונג' אריה בבניין. לימים גיליתי שהם רייתו את זה גרוע, אז אי אפשר ממש לשבת על אף ספייס, אבל בניין מהמם. ואז זהו, ואז חזרתי, כאילו חתמתי על החוזה, טסתי לאוסטין, היה בדיוק פרויקט שעשיתי עם ה-IAC, עזרתי להם לבנות את התוכן לכנס שהם עשו באוסטין.
וכשזה הסתיים, חזרתי לפה, ונכנסתי לדירה. לא תכננתי להיות פה 2 זה היה דירה של כאילו שנייה, שיהיה לי מקום שלי, שיהיה לי בית. זה כזה חשוב בית. יש כל כך הרבה פעמים כשאני מסתכלת אחורה על דברים שעשיתי, שניסיתי לחסוך על שכר דירה, כי בסוף שכר דירה זה כזה דבר יקר. ניסיתי לחסוך על שכר דירה, ובמקום זה פשוט לא התקדמתי בשאר הדברים בחיים שלי, והייתי במקומות שכזה לא הרגישו לי המקום שלי, וכאילו, בגדול די, I set myself for failure, עם זה שכאילו ניסיתי לחסוך על שכר דירה, וניסיתי לחסוך כאילו, לחסוך ולא להיות עסוקה יותר בלהגדיל את ההכנסות. זה מה שאני כל הזמן מנסה להזכיר לעצמי. זה לא הטבעי שלי, הטבעי שלי הוא לנסות עדיין לחסוך בהוצאות ולא להגדיל הכנסות, אבל אני מנסה לעבוד על עצמי ולהזכיר לעצמי את זה כל הזמן. ואז, אז זהו, fast forward להיום, שוב פעם הגעתי לשלב של לחדש דירה. ואני היום עצמאית, ידעתי שזה הולך להיות חלק מאתגר בכל המעבר דירה, כי בסוף, כאילו, כל הבניינים פה די, יש כזה תהליך של אפליקיישן, והם מבקשים מסמכים בשביל לראות שאפשר לשלם את השכר דירה. הכלל אצבע בניו יורק, שנאכף יותר על ידי הבניינים המנוהלים והחברות, פחות אולי, הוא יותר גמיש כשמזכירים מבן אדם פרטי. אבל הכלל אצבע הוא שצריך שהמשכורת השנתית תהיה פי 40 מהשכר דירה. זה כלל אצבע שככה הם מרגישים שהם בטוחים שאתה תהיה מסוגל לשלם. ואז אם אתה שכיר, הם רוצים לראות offer letter, את ההצעת עבודה, ו-paystab, את התלושי שכר, וסטייטמנט של הבנק. אם אתה לא עומד בפי 40, אז אפשר להביא גרנטור, ואז הוא צריך לעמוד בפי 80 מהשכר דירה. שזה המון. בשכר דירה של ניו יורק, תלוי בשכר דירה כמובן, אבל זה המון. עכשיו, זה מאוד פשוט כשאתה שכיר, כשאתה עצמאי, זה קצת יותר מורכב, וזה עוד יותר מורכב היום כשאני עצמאית, ואני עצמאית בתחילת הדרך. כי לעצמאים מה שהם מבקשים זה את ה-tax return של השנתיים האחרונות, אישור CPA על הדברים האלה, וגם אני בדיוק מחליפה עכשיו CPA, כי חיכיתי ל-2025 לראות אם אני רוצה להמשיך להיות עצמאית, ועכשיו שכן אני מקימה לעצמי LLC, ואני צריכה CPA, כאילו מישהו שיעשה לי את כל הטקס הזה בצורה קצת יותר אינטנסיבית, יותר רצינית, ממה שהיה לי עד עכשיו. אז ידעתי שזה הולך להיות מורכב בתחום הזה. אבל היום אחרי חתונמי ואחרי כאילו כל מה שעברתי, אני מרגישה שכאילו דברים הסתדרו. יש אופציות, לא מתכננת, מתמודדת עם מה שמגיע, ודברים הסתדרו. והיה לי כן מאתגר ללכת להגיד לבניין שאני לא מחדשת, כי הם רצו תשובה. והתחלתי ללכת לראות דירות, התחלתי ללכת לראות מוקדם מדי, וידעתי שאני רואה מוקדם מדי, אז כאילו אחרי זה 2 דירות הפסקתי. כי הבעיה בניו יורק זה שלרוב דירות מתפנות, ואפשר לראות אותם חודש וחצי לפני התאריך מעבר. אפשר לשחק לפעמים ברגע שחותמים על חוזה, אפשר כאילו לבקש כזה לא לעבור קצת יותר מאוחר ממה שכאילו רשום בזה. אבל לרוב דירות לא כאילו, אין מה ללכת להתחיל לראות 3 חודשים מראש, כי כאילו זה לא הדירות שיהיו בשוק. אני יכולה לראות בניין מהמם, אבל אם לא יהיו לו סטודיו, אם זה לא עוזר לי. ובכלל כל המעבר דירות זה כזה תמיד סופר סטרספול. אז באיזשהו שלב כאילו הלכתי לראות קצת דירות, ואז החלטתי להפסיק, ואז באמצע דצמבר אמרתי, אוקיי, כאילו זה הזמן. נכנסתי לסטריט איזי, התחלתי להסתכל על 2 אזורים שכאילו אני שוקלת. לי בעיקרון אני נהייתי סופר מפונקת אחרי הבניין הזה, וגם בבניין שלי ב-29, כאילו בנומד שגרתי בו, יש משהו בניו יורק שכל הכיף, בעיקר פסיכולוגית, זה כשהסאבווי ממש קרוב, להתנייד בעיר זה כאילו, זה הופך להיות כזה קל. כאילו, יש לי סאבווי ליטרלי 2 דקות פה מתחת לבית, יש בו את כל התחנות של האקספרס לכל העיר, ואין מקום בעיר שאני לא יכולה להגיע אליו, ליטרלי ב5 דקות הליכה, ואז
זה כזה, בין אם זה 20 דקות, או עכשיו נגיד בגלל שאני גרה רחוק מהעיר, אז זה יכול להיות כמו 40 דקות למקום ממש רחוק בעיר, אבל זה כזה זמן שאני פשוט יושבת בזה, עונה להודעות שלא עניתי כל היום, קצת באינסטגרם, אז זה כזה, בגלל שזה אני בתוך הסאבווי ויושבת שם, זה לא כזה קריטי לי, אם זה 20 דקות או 40 דקות, גם ככה כמה זמן אנחנו כאילו מוצאים את עצמנו עכשיו גוללים באינסטגרם ולא עושים כלום. אבל פסיכולוגית, הסאבווי נמצא לי 2 דקות מהבית, אז זה כזה בין אם גשם, בין אם חם, בין אם קר, לא כזה משנה, כי כאילו אני דקה מלהגיע לכל מקום בעיר. אז ידעתי שזה מה שאני רוצה לשמור. אני כן אגיד, אם אתם מחפשים דירה ואתם מסתכלים על הסאבווי כאילו כמשהו שחשוב לכם, יש משמעות לאם זה תחנה של אקספרס או תחנה לוקל. אצלי מתחת לבית זה אחת התחנות הגדולות, זה תחנה כמו טיים סקוואר תחשבו, אבל באזור שהוא אין לו, כאילו, הוא לא מתויר כמו טיים סקוואר. ותחנות אקספרס הן תחנות שיש בהן הרבה יותר משטרה והרבה יותר אנשים. ואז נגיד פה אני כן יוצא שאני חוזרת גם ממש מאוחר בלילה, במיוחד בתקופה שהייתי צריכה לחסוך בכסף ולא יכולתי להרשות לעצמי מוניות. אז גם אם אני חוזרת מאוחר בלילה, בגלל שזה תחנת אקספרס, זו תחנה שהיא כאילו הרבה יותר תמיד, יש לי פה שוטרים מתחת לבית, כאילו תחנה שהיא מרגישה הרבה יותר בטוחה. אז זה משהו לחשוב עליו, אם כאילו התחנות שאתם מסתכלים עליהן, תחנות שהן אקספרס או לא. אני יודעת שזה נשמע סופר פיקי, כאילו הרזולוציות שאני מגיעה אליהן בפיקינס, אני אוהבת שהדירה היא ליד המעלית. כי אין לי כוח ללכת, הבניינים פה ענקיים, אז כאילו אם הדירה שלך היא לא ליד המעלית, זה כאילו, אתה יכול ללכת גם 10 דקות, לא באמת 10 דקות, אבל זה כזה. ואני מפונקת. כאילו, אני מפונקת בדברים מסוימים, ואני לא מפונקת בדברים אחרים. אז אני מאמינה שכל עוד אנחנו יודעים מה חשוב לנו, זה לא ללכת נגד. זהו, ואז התחלתי ללכת לראות דירות, ידעתי כאילו יש 2 אזורים, דאונטאון וורלד טרייד סנטר, זה אזור שהוא יחסית לא מאוד מבוקש, יש בו את כל התחנות, זה כזה אזור שהוא מצטלבות בו כזה כל הסאבווי, והוא די קרוב למים, אז כאילו הסיכוי למצוא שם בניין מנוהל עם נוף יפה, הוא כאילו הוא גדול. אז התחלתי להסתכל שם על דירות, ועוד אזור שזה האזור שמתחת לסנטרל פארק, זאת אומרת בין החמישית לשמינית, באזור של ה-50, וזה גם אזור, יש שם אזור שיחסית כזה מתנקזות אליו כל הסאבווי. בניו יורק, זה כאילו לאנשים שלא חיים בניו יורק זה אולי נשמע כזה מוזר, אבל לניו יורק זה כאילו כל סאבווי לרוב אם אתה באיסט, אתה יכול להגיע יחסית קל לאיסט, אם אתה בווסט אתה יכול להגיע יחסית קל לווסט, אם אתה רוצה לעבור ביניהם זה קצת יותר מאתגר. והיום יש לי כבר כמה עוגנים בעיר שאני יודעת שאני מבלה שם יחסית הרבה, אז רציתי שיהיה לי קל להגיע אליהם. איפה שאני גרה היום, יש פעמים שאני אגיע פעמיים לעיר. אני אסע בבוקר לעבודה, אני אחזור בערב הביתה ואני אסע שוב, למרות שזה כאילו מלא זמן בתוך הסאבווי. פסיכולוגית זה קל לי, אז חשוב לי שזה יישאר, התחושה הזאת שקל לי לצאת מהבית, ולא התחושה הזאת שכזה של הריקבון של לא, אבל מה, אין לי כוח, עד שאני אלך, עד שאני אעשה. אז ידעתי שזה קריטי לי. ולדירות שראיתי. אז הדירה הראשונה שהלכתי לראות, כזה ראיתי בסטריט איזי, נראית מהממת. מה שנורא היה לי חשוב הפעם זה שהדירות יהיו יותר גדולות. עכשיו אני בסטודיו קטן. אני לא מבינה אנשים אחרים, אבל אולי, כאילו, בטוח אני הבעיה, אבל אני מעדיפה סטודיו על one bedroom. לא יודעת, יש לי מין איזה פומו כזה, כאילו, א', מי רוצה ללכת לישון בחדר שינה? הכי כיף להירדם בסלון, בואו, כאילו, מי רוצה לעבור בלילה לחדר שינה? ולא יודעת, יש משהו כזה כשאתה לבד בבית שכאילו, יצא לי לסבלת דירה של ידיד שלי, שהוא כזה 2 bedroom. לא יודעת, יש משהו כזה מפחיד אפילו, שיש כזה עוד חללים בבית. הכי כיף שזה חלל אחד גדול. אז אני יודעת שרוב האנשים לא מסכימים איתי, אבל אני מעדיפה סטודיו. אז זה הדבר הראשון, אבל בניגוד לסטודיו עכשיו שלי, שהוא קטן, אני ממש רוצה סטודיו גדול. אני רוצה סטודיו מרווח, אני כן רוצה לארח, אני כן רוצה שלי יהיה ספייס, אני כן רוצה, זה מאוד הקל עליי דווקא בסטודיו הזה עכשיו שלי, כי לא הייתי צריכה הרבה לראות אותו.
אז מבחינה כלכלית זה הכי קל, מיטה, שולחן, מראה, סיימנו. אבל עכשיו כן בא לי שולחן, אוכל, בא לי כאילו ספה, סלון, טלוויזיה, דברים כאלה שזה כאילו די בסיסי. אז בא לי שיהיה יותר כזה ספייס בבית, אבל עדיין שהוא יהיה סטודיו. עוד משהו שלא אמרתי, אבל בניו יורק, אחד החלקים הכי כיפים, זה שלרוב המטבח מגיע fully furnished, כאילו כולל מקרר, מיקרו, תנור, הכל, כאילו רוב הדירות מגיעות עם הכל, וכאילו בבניינים שאני מסתכלת עליהם זה כאילו אפליינס כאילו חדשים כזה כיפים. אבל עדיין כזה בא לי יותר בית עכשיו, יותר כאילו שיהיה לי ספייס. אז זה היה הדבר הראשון. הדבר השני זה כאילו כמובן הסאבווי. והפעם פחות היה אכפת לי כאילו המנטיז. כאילו אני די מבינה שבניין כמו שאני גרה בו עכשיו, רוב הבניינים האלה בניו יורק, האלה עם הבריכה, עם המנטיז, עם כאילו השטחים הציבוריים, הם נמצאים, זה הבניינים החדשים שנמצאים כזה ממש קרוב יותר למים, באזורים כמו כאילו הלס קיצ'ן, או הדסון יארדס וכאלה, שהם גם יחסית, כאילו, זה כאילו ככל שהאזור טיפה יותר טוב, אז הם יותר יקרים, אבל הם פשוט נמצאים במקומות שהם לא, הם כאילו, הם בדיוק ההפך ממה שחשוב לי בקטע של הסאבווי. אז יש להם שאטלים, ויש להם כל מיני דברים, אבל כאילו זה לא בשבילי. אז הבנתי שאני כנראה אצטרך, כאילו, אם אני רוצה גם מיקום טוב, ואחזור למנהטן, וגם אמניטי, זה כנראה לא יקרה. אני שנייה הלך צעד אחורה, כי אני אומרת לחזור למנהטן, אבל אם מי שעוקב אחרי באינסטגרם יודע שהיו גם מחשבות על לא לחזור למנהטן, ואפילו לעזוב את העיר. היה שלב שהשתעשעתי עם לעבור לווגאס או למיימי, או לניו ג'רזי. נסעתי לחברה שלי לאיזה לילה כזה לא טנפליי, אלא הערה ליד טנפליי, כדי לנסות לראות איך זה מרגיש לי. אני מרגישה שאני עדיין לא שם. אני כן יודעת שאני כאילו, זה יגיע מתישהו, כן בא לי כשאני מקימה משפחה, כנראה לא במנהטן, למרות שאני יוצא לדבר עם הורים שמגדלים פה לא יודעת, כאילו כשיגיע השלב הזה אני אבין איפה אני רוצה להיות. שוב, חלק ממה שלמדתי מהטיפ של יעל זה שהרבה פעמים אנחנו מנסים להכריח את עצמנו לקבל החלטות על משהו, שאנחנו פשוט עדיין לא יודעים מה אנחנו רוצים. ואנחנו יכולים לדחוק בעצמנו לנסות להבין מה אנחנו רוצים, אבל כאילו אם אנחנו באמת לא יודעים, בשביל מה? זה כאילו לחכות עוד יום, לחכות עוד שנה, לחכות כשאני תגיע, אני צריך להחליט, אז אני אדע. והאמת שגם בשלב הזה של המעבר דירה, זה בדיוק מה שעשיתי, כאילו היה שלב שאמרתי, רגע, אני לא יודעת, וגאס, מיימי, זה. אמרתי כאילו, אוקיי, אני עדיין לא צריכה לקבל את ההחלטה, עדיין יש לי כאילו, זה היה כזה בתקופה של אוקטובר-נובמבר, שהיה לי עוד זמן, עד להתחיל להסתכל על דירות ולהחליט ממש לאן אני עוברת, ואמרתי כאילו, לא צריכה לקבל את ההחלטה, כשאני אצטרך לקבל את ההחלטה, אני אדע מה אני צריכה לעשות. ולאט לאט פשוט כאילו, הבנתי שאני כאילו עדיין רוצה להיות פה, ומרגיש לי שאני כאילו גם מוכנה עכשיו לחזור למנהטן. עשה לי טוב להיות בברוקלין, עשה לי טוב בתקופה הזאת, קצת כאילו להיות מתי שאני בוחרת, אני במנהטן, מתי שאני לא, אני כאילו בשקט שלי. זה ממש עשה לי טוב כאילו בתקופה האחרונה שהייתי צריכה שנייה להתנתק מכל ההסחות דעת. אבל עכשיו אני מרגישה שאני כאילו במקום שבא לי קצת לחזור לעיר. אז התחלתי ללכת לראות דירות באזורים שאמרתי. די מהר ראיתי שבאזור של דאונטאון, וולד טרייד סנטר, אין סטודיו גדולים כמו שרציתי בכמה בניינים שהסתכלתי, וגם כאילו אני לא, זה כזה, אין לי שם איזה ממש עוגן שאני רוצה להיות שם. ובאזור השני פתאום קפצו לי כמה דירות שהם כזה היו, בול. וגם במחיר יחסית די כמו שאני משלמת עכשיו. בניין כמובן בלי אמניטיז, אבל דירה, יש סטודיו עם, זה נקרא אלקוב או אל-שייפ,
שהם כאילו, כאילו זה עדיין סטודיו, זה עדיין חלל אחד, אבל אפשר לחלק אותם יותר טוב. אז ראיתי איזו דירה שנראית מהממת, וקבעתי לי תור ללכת לראות אותה ביום שבת. ואני כולי מתרגשת, ואני הולכת לראות אותה ביום שבת. ואני מגיעה, ואני אומרת לה, תורמן, כאילו שאני רוצה, כשהגעתי לראות דירה. ואז הוא אומר לי שהבחור של הליסינג לא נמצא היום. ושהוא מתקשר אליו, והוא מגלה שהוא ביטל את הפגישה. מסתבר שהוא שלח לי מייל, ארוך כאורך הגלות, כזה, מתי הפגישה זה, ואז בסטטוס רשום קנסל, שפספסתי אותו. אבל, תוך כדי שאני כאילו בלובי מנסה להבין איפה המייל שהוא שלח לי לבטל, כדי גם לשלוח לו מייל לקבוע מחדש, אני קולטת שב-2022, כשעשיתי חיפושי דירות, באתי לראות, וכשחתמתי על הדירה הזאת, ראיתי כבר דירה בבניין שם. עכשיו, כאילו היא כל כך לא נרשמה לי בראש, לא הבניין ולא זה, כי זה לא היה מה שחיפשתי באותו זמן, שלא זכרתי אותה בכלל. כאילו, אני לא זוכרת שראיתי אותה, אבל ראיתי מתי המייל שכאילו התכתבתי איתם, וחזרתי כזה, הסתכלתי בתמונות שלי, ופתאום ראיתי כאילו את הווידאו שעשיתי בתוך הדירה, ודירה מהממת, ממש מהממת, כאילו, וזה וידאו של הדירה עצמה שאני צילמתי. והיא מחולקת כזה יפה, וזה כאילו, אני ראיתי 29F, וזה היה מה שעכשיו כאילו ראיתי ה-20F, אז כאילו, איך שזה עובד, ה-20 זה הקומה, F העוד זה ה-layout של הדירה. אז לרוב בבניינים, כאילו בכל הקומות, ה-20, 29, 30 משתנה, אבל כל עוד זה F, אז יהיה אותו סגנון של דירה. כאילו, ממש, כאילו, העתק. זה היה כזה אוקיי, אז יש את האופציה הזאת. זה דירה שמתפנה רק בסוף פברואר, ואני צריכה לפנות את הדירה בינואר, אבל בוא נראה אותה. אז קבעתי איתם ליום אחר לבוא לראות אותה, וכאילו זה היה כזה די כאילו בראש שלי סגור. ונראה לי שזה גם מה ששיתפתי כאילו אתכם באינסטגרם, שזה היה כזה, כאילו כבר ראיתי אותה, אני אוהבת מאוד את המיקום שלה, שזה גם היתרון. הרבה פעמים אני אוהבת דברים שאף אחד אחר לא אוהב, אז כאילו זה המחיר כאילו זה מאפשר לי מחירים שהם יותר נמוכים, כי כאילו אזורים שכולם אוהבים, המחיר כמובן יותר גבוה. אז כאילו ממש באתי כזה, הכי כאילו, אוקיי, אני רק רוצה לבוא לראות אותה, ולסמן את זה שכאילו, איפה חותמים? ואז כאילו ידעתי שזה הולך להיות מורכב מהאפליקיישן, אבל כאילו, בוא נגיע לזה, נפתור הכל. כמובן שהלכת לראות דירות רק באור יום, כי אני רוצה לראות דירות באור יום, כי זה חשוב, אני חייבת דירה מוארת. וקבעתי לי ללכת לראות אותם ביום שלישי שבוע אחרי זה, ואמרתי, אוקיי, כאילו בוא שנייה נסתכל בסטריטיזי אם יש עוד כמה דירות באזור. ראיתי סטודיו שעולה קצת יותר, אבל הרבה יותר קטן, בבניין שבמקרה אני מכירה מישהי שגרה בסטודיו דומה אליו, היא כבר עזבה, אבל כאילו יצא לי לראות אותו, ואמרתי, אוקיי, הוא קטן, אבל בוא נלך לראות, כאילו אי אפשר לדעת. סגרתי עוד בניין כאילו לראות באותו יום, סגרתי 4 דירות בשעתיים, אמרתי כאילו יהיה בסדר, והלכתי לראות בניין ראשון, דיזסטר. וגם כאילו, לא, האמת שלא כזה דיזסטר, כמו שכאילו, כזה התחושה שלי בלב, כשנכנסתי לדירה שהוא הראה לי, ולבניין אמרתי, זה לא הבית שלי. ואז הוא עשה לי שוב טובה, כי היקום כאילו לפעמים נותן לנו החלטות קלות, ואמר לי, אנחנו גם מתחילים עכשיו בדיוק בינואר, מתחילים פה לעשות הסקאפולדינג. יש קטע בניו יורק שכל 5 שנים בניינים גבוהים נראה לי, אני לא מכירה את החוק בדיוק, אבל שבניינים חייבים לבדוק את כל הפסד שלהם, בשביל לוודא שכזה אין דברים שנודעים ליפול, או יש להם איזו בדיקה שהם צריכים לעשות. ולכן כשאתם הולכים בניו יורק, אתם רואים מלא בניינים שיש להם כזה את הסקאפולדינג, את כזה את כאילו כמו כזה של בנייה עליהם. וזה אומר שיש לך כאילו אנשים שעובדים כל הזמן על החלון, זה יכול להיות גם לעשות רעש. אז הוא אמר לי, בדיוק אנחנו מתחילים, אמרתי לו, אתה יודע שאמרת, זה לא בשבילי, אני עובדת מהבית, הדבר האחרון שאני רוצה לראות עכשיו כל הזמן אנשים על החלון, כאילו, לא. הלכתי משם לבניין הבא. הבניין הבא זה הבניין שאני מכירה מישהי שגרה בו. היא מראה לי את הדירה, כאילו היא מראה לי דירה אחת,
שזה כאילו זה שוב, זה קומה אחרת של הלייאוט שאני רוצה לראות, אבל כאילו זה דירה שכבר הם סיימו את השיפוצים בהם. מה שקורה בבניינים משופצים, הרבה פעמים אחרי שדייר יוצא, הם לוקחים לעצמם איזה תקופה זה יכול להגיע גם חודש, שממש משפצים הכל, מחליפים הכל, מתקנים, צובעים, ממש כאילו זה, ואתה מקבל דירה שמרגישה חדשה. אז היא הראתה לי דירה שכאילו כבר סיימו את השיפוץ, ואז לקחה אותי לקומה של הדירה עצמה, שכאילו פנויה למה שאני באתי לראות, וזה כאילו נוף לסנטרל פארק. כאילו מהדירה, נוף לסנטרל פארק, משהו מהמם, אמנם בזווית, אבל דירה קטנה. והזכרתי לעצמי שמה שאני רוצה עכשיו זה לא דירה קטנה. והיא גם הרבה יותר יקרה. אז זה היה כזה טוב, כאילו הבניין נראה הרבה יותר טוב, לא בשבילי, כאילו, חשוב לי דירה גדולה. אז אמרתי, תקשיבי, כאילו, וזה מדהים הרבה פעמים שאנחנו מתקשרים לאחרים את מה שחשוב לנו, זה עוזר לנו להביא דברים, וכאילו כמה פעמים אנחנו יכולים להשאיר את זה בראש, ולא להגיד, תקשיבי, זה גם דירה קטנה יחסית, חשוב לי גדולה, וזה גם, כאילו, היא גם על הגבול היקר. זה תלוי בתקציב שלך, יש פה עוד דירה שהיא יותר גדולה, אבל כאילו היא יותר יקרה. אז אוקיי, אני כבר פה, בואי תראי לי. ואז היא מכניסה אותי לדירה. כאילו, ענקית. היא אמרה שזה אותו layout כמו ה-one bedroom שלהם, אבל פשוט מסודר כסטודיו. היא מרפסת. מי חלם על מרפסת בניו יורק, כאילו. זה מזכיר לי שבחתונמי, כשרק התחלנו וגילינו שאנחנו צריכים דירה נוספת, אמרתי להם שני דברים חשובים לי, 2 חדרי שינה ומרפסת. כי זה היה בתקופת הסגרים, וכאילו אמרתי, אני לא יודעת אם אנחנו נוכל לצאת מהבית, ואני חייבת שיהיה לי אוויר. אבל פה כשאני מחפשת בניו יורק, כאילו, אני לא באמת, כל פעם זה כזה, הסדרי עדיפויות הם שונים, תלוי מה צריך. ולא חלמתי בכלל מרפסת. מרפסת מהממת, זה כאילו בגדול בתוך ה-57, ה-Billionaires Row, כאילו, ואז, והדירה מהממת, ענקית, כאילו סטודיו ענק, מוארת בטירוף, עם נוף כזה טיפה לסנטרל פארק, ואני כזה, אוקיי, אבל היא משמעותית יותר יקרה ממה שרציתי, אבל היא כאילו מרגישה לי כזה הבית, אז אני כזה, אוקיי, ואז היא מראה לי את הבניין, ואני לא יודעת איך זה קרה, אבל זה בניין יותר טוב מהבניין הנוכחי שלי, במיקום הרבה יותר טוב. אני לא ציפיתי למצוא בניין יותר טוב מהבניין הנוכחי שלי, כי לא הבנתי שאני הולכת לקבל פחות. כי כאילו, מה לעשות? זה כאילו, אי אפשר הכל. והיא לוקחת אותי לקומה הראשונה שיש שם ג'קוזי, ובריכה ענקית מקורה, עם נוף לסנטרל פארק. וכל הקומה הזאת היא כאילו בתוך כל הבניינים הגבוהים כזה של מנהטן. אז כאילו זה כזה, זה כאילו כל כך סוריאליסטי הייתה הסיטואציה, וגם זה היה יום שהיה בבוקר כזה מעונן, ואמרתי כאילו, די, נו, קבעתי כאילו 4 דירות, אני לא אוהבת לראות דירות כשמעונן, מה אני אעשה? וכשהגעתי לשם פתאום יצאה השמש. אז זה היה כזה, והיא לוקחת אותי, ואני כאילו לא מאמינה למה שאני רואה, כי לא ידעתי שיש להם אמניטיז בכלל בבניין. ויש שם ג'קוזי כזה, ואז הבריכה, ואז ליטרלי נוף, כאילו, לכל סנטרל פארק. אוקיי. ואז היא לוקחת אותי, יש שם ג'ים, שאני לא בן אדם של ג'ים, אבל אוקיי, יש שם ג'ים בתוך כאילו גם, בתוך כזה, לא בתוך העננים, אלא בתוך כל הבניינים הגבוהים. משהו מהמם. ואז קומה למטה, יש לאונג' שהוא הלאונג' הרועש, אבל כאילו, סופר מסודר לעבודה, כאילו ממש שולחנות כזה. היום אני רגישה לזה, כי אחרי שהבניין שלי הנוכחי, הוא כאילו, הם סידרו אותו בראיות נורא יפה, כאילו לספות וכאלה, אבל לא לעבודה. אז פתאום, אז כאילו ממש, ואיך שהגעתי, ראיתי שם אנשים כאילו שיושבים כזה עם לפטופים והכל, והוא נראה מהמם. ויש שם כזה פינה עם כיסא על סנטרל, כאילו שאתה יושב, אתה פשוט רואה את סנטרל פארק. ואז היא מספרת שכאילו בקומה הזאת, כל יום ראשון הם כאילו מביאים בייקלס מבלטזר, שזה מקום כזה בסוף, ועושים פריסה כאילו כל ראשון בבוקר, שבדיוק אתמול היה להם ערב פוקר, ושהם עושים שם גם כאילו כל יום שני נראה לי, יש ערב סלסה, ושיש להם גם יום של כאילו יוגה, ושכזה הכל כלול באמניטיז,
ואז היא לוקחת אותי החוצה, יש שם אזור, וזה היה כאילו מהמם, מרפסת עצומה, עם מלא כזה ספות כאילו לשבת עליהם, ליטרלי בתוך כל כאילו ה-billionaires row, כאילו כל הבניינים הכי כאילו גבוהים המהממים, וכזה יש איזה כוכב שם, כאילו משהו הזוי. ואז אנחנו ממשיכות והיא לוקחת אותי לקומה למטה, ששם זה כזה הלאונג' השקט. יש שם חדר ישיבות שאפשר להביא אליו כאילו אנשים לפגישה, פרזנטציה עם מסך והכל. שם זה כאילו, ויש שם תאי טלפון שאם צריך לקחת זום, וגם משם יש יציאה למרפסת מהממת עם כאילו מלא שטחים כזה לשבת. אני כזה, מה את עושה לי? לא כאילו, גם הדירה מושלמת, מושלמת. וגם כאילו הבניין. עכשיו, אני בן אדם שאוהב לארח בבניין. בבניין הנוכחי שלי, בגלל שהוא רחוק מהעיר, אני לא, כאילו עשיתי פעם אחת זיכרון בסלון, כי זה היה חשוב, אבל לא ממש אירחתי, כי אני לא מאמינה שאנשים ממנהטן ירצו לבוא לפה. אני בעצמי כאילו לא רוצה לבוא לפה, כשהיו לי דייטים והם רצו לבוא לאזור הזה, אמרתי להם, עזבו אתכם, ניפגש במנהטן. אבל כשהיה לי את הדירה ב-29, בנומד, אז הייתי מערכת כזה כל יום ראשון, הייתי עושה happy hour, ובית פתוח, כאילו, לא, כי זה לא בית, זה היה בגג. אז הגג היה כזה נוף לכל הדאונטאון ניו יורק, כאילו מ-29 כל הלמטה. האמת שרואים גם את הלמעלה, כי כאילו כל ה-Empire State Building, אבל כזה אזור מהמם עם כאלה שולחנות, והייתי כאילו כזה יין, פירות, כזה פריסה כזאת, כזה כיפי, וכאילו סביב 5, סביב שקיעה, ופשוט כזה חברים מי שהיה בעיר היה בא, וכאילו נטוורק ופוגשים וזה היה הכי כיף שיש. אז כאילו אני בן אדם שאוהב לארח, וזה היה כזה, כי אני אאפשר לי שוב פעם לחזור לארח, אפילו בבית שלי, אבל בטח בבניין. זה כזה אוקיי, אבל זה קפיצה בשכר דירה שלא תכננתי לעשות, אבל האמת שהיא לא קפיצה כזאת גדולה, כאילו בשבילי, לאיפה שאני נמצאת עכשיו מבחינת כאילו הכנסה. כאילו אני כמעט פי 40 מהשכר דירה, ובכל מקרה ידעתי שכאילו זה הולך להיות מאתגר כל הטופסולוגיה של האפליקיישן, אבל כאילו נצלח את זה אם אני רוצה את הדירה, ואז זה כזה הכניס אותי לבלבלות, כי כאילו האם אני רוצה את הדירה היותר זולה, היותר קלה, עם הלייאוט כאילו היותר קלאסי, וכאילו להתמקד ברק מה קורה בתוך הבית, וזה שהוא כאילו, בסדר, הוא פחות ויזואלי החוצה, אבל כאילו, זה כזה הדברים שחשבתי שהגעתי איתם שמה שחשוב לי, ויותר לחסוך בה כאילו בהוצאות של השכר דירה, או שאני כאילו עושה קפיצה קצת בשכר דירה, ומקבלת שוב פעם את כל האמניטיז, מקבלת דירה מהממת, מקבלת כאילו זה. וזה היה כזה מקום שכאילו הרגשתי שאם אני אתחיל לשתף את זה החוצה, זה ישפיע עליי. כי כאילו ברור שהדירה יותר יקרה, היא כאילו, היא מצטלמת יותר טוב, אבל ממש חשוב לי לקבל את ההחלטה הזאת, לא ממקום של השופוני, לא ממקום של מה שאנשים אחרים ירצו לראות, לא ממקום של כמה זה יצטלם יפה לאינסטגרם, אלא האם זה מרגיש לי בית יותר? האם זה נכון לי לעשות את העלייה הזאת בשכר דירה? לוודא שההחלטה שאני עושה היא כי זה באמת מה שלי נכון, ולא לאף אחד אחר. וזה, אני חושבת שזה משהו שיצא לי לשים לב כמה זה קריטי, אם אנחנו מקבלים החלטה שאנחנו קיבלנו אותה, לעומת אם אנחנו כאילו מקבלים החלטה שאנחנו לא לוקחים על האחריות, ואני רואה מלא נגיד אנשים שעוברים לפה, הרבה אנשים פונים אליי כשהם רוצים לעבור לניו יורק, להתלבט, ואני אומרת לה, הדבר שיהיה הדיל ברייקר, אם זה יעבוד לכם או לא יעבוד לכם, כי קשה, זה תהליך קשה לעבור לניו יורק. החלקים הכי קשים בשבילי היו החלקים של כאילו פתאום ללכת לסופר ולהצטרך לקנות שמפו או חלב, שזה דברים שאתה כאילו עושה בלי לחשוב עליהם, פתאום אתה עומד בסופר מול כאילו 700 סוגי חלב, מול 700 סוגי שמפו, ואתה כזה, אני רק צריך אחד. המעמסה הנפשית שלי על כל מה שאני עובר במעבר פה, היא כל כך גדולה שכאילו, הדבר האחרון שאני צריך עכשיו זה כאילו לבזבז משאבי אנרגיה ולנסות להבין איזה חלב או איזה שמפו. זה כאילו, זה כזה בסיסי, רק תשחררו אותי, רק כאילו תגידו לי איזה אחד לקחת.
הרבה אנשים כאילו אני יוצא לראות כאילו זוגות שעוברים לפה כי אחד כאילו צריך לעבור, והשני כאילו עובר בגלל שהאחד הזה צריך, ואז כזה, זה שכאילו עובר בגלל, חצי שלם עם זה, ואז כזה בכל רגע הכי כאילו קטן קשה, זה כאילו נופל על, אני פה בגללך, כאילו. אני פה בשבילך, זה כאילו, ואני אומרת את זה לכל מי שעובר, אם אתם מחליטים לעבור ואתם רוצים שזה יהיה מוצלח, תחליטו שזו החלטה שלכם. כאילו, אל תפילו את זה על אף אחד אחר, כי המקום הזה שמאפשר לך להפיל על מישהו אחר, יעשה רק לעצמך רע. אז אם זה משהו שאתם רוצים לעשות, תעשו אותו. אם זה משהו שאתם לא רוצים לעשות, אל תעשו אותו. אל תעשו את זה, כי אתם עושים את זה בשביל מישהו אחר, וזה גם משהו ששמעתי את אופרה פעם אומרת, וכאילו, אני לא רוצה להיכנס לדברים אחרים, אבל בסוף אם אנחנו עושים דברים כי אנחנו לא רוצים אותם, או כי אנחנו עושים את זה בשביל מישהו אחר, זה פשוט לא עובד. וידעתי שעם הדירה אני שנייה צריכה להתכנס לעצמי כדי לוודא שזו החלטה שאני עושה, כי כלכלית אני יכולה לעשות אותה. כן, בגלל טראומות עבר יש בי, ויש בי כזה את כאילו הרצון לא לשלם יותר מדי, שלכולנו יש, אבל כאילו מאוד כזה טבוע בי. הפחד הזה של מה יקרה אם אני פתאום לא אעבוד, או מה יקרה אם אני פתאום לא אוכל לממן אותה, אבל היום, תודה לאל, בניתי תשתית עם העסק שלי, ועם העובדה שאני עצמאית, שאני יודעת שגם אם יהיה, גם אם כל הלקוחות הנוכחיים שלי יעזבו, אז חודש אחד אני לא אעבוד, חודשיים אני לא אעבוד, אני אמצא לקוח חדש. כאילו, זה לא כזה בשמיים, שזה, שוב, נושא ליום אחר, כל הקטע הזה של כאילו, שאחרי הייתי בהתנגדות אליו, ואחרי רציתי רק להיות שכירה, אבל יצאתי מאזור הנוחות והחלטתי ללכת להיות עצמאית, וזה נתן לי כל כך הרבה אוויר לנשימה, המקום הזה, וכל כך הרבה ביטחון, אבל אני ארחיב עליו בפעם אחרת. זהו, ואז התחלתי מסע של, כאילו, אחרי הדירה הזאת הלכתי לראות שוב פעם את הדירה, בפעם הראשונה למעשה עכשיו, אבל שוב פעם בגלל שראיתי אותה לפני שנתיים, את הבניין שכאילו במקור שבאתי לראות אותו. ופתאום הבניין היה כזה לא משהו, אי אפשר היה לראות את הדירה עצמה ספציפית, כי יש שם עדיין דיירים, אבל היה כזה, הוא לא היה משהו, כאילו הבניין עצמו היה לא, היה כזה, יש עובש קצת בשטיחים של כאילו, בשטיחים במסדרונות של הבניין, וכזה, הבניין עצמו, הפינישים שלו כזה, ליבבול, לגמרי אפשרי, אבל פתאום זו הייתה תחושה, במיוחד, אי אפשר לרדת, כאילו, אחרי שאתה רואה דירה מדהימה בבניין מדהים, יותר קשה לראות דירה בבניין אחר, כנראה שאם הייתי רואה אותה בלי לראות את השני לפני, זה היה לי יותר קל, אבל זה היה כזה, ואי אפשר היה לראות ממש את הדירה הספציפית עצמה, אז ראיתי צריכה לראות דירות אחרות שהן כאילו בשביל לקבל מושג, לא אידיאלי, וגם פתאום זה היה כזה טוב, וכאילו היא רק מסתיימת, כאילו אפשר להיכנס אליה רק בסוף פברואר, אז זה אומר שגם חודש כאילו זה אפשרי, אולי, לא יודעת, כאילו כזה התחיל לחרוק לי. וזה מדהים איך הרבה פעמים אנחנו כאילו יודעים מה אנחנו רוצים, אבל מנסים להוסיף לזה כל מיני מחשבות לוגיקות, כאילו כל מיני לוגיקה בשביל כאילו להסביר את מה בצורה רציונלית את מה שאנחנו רוצים, כשבסוף באותה מידה אפשר גם לתרץ, כאילו אם הייתי מחליטה הפוך, הייתי יכולה גם כאילו לתת את כל המנעד תירוצים הלוגי הבדיוק הפוך. אז זה כאילו בסוף אנחנו מונעים על ידי רגשות, אנחנו יכולים לספר לעצמנו שזה בגלל XYZ לוגי, זה לא. ה-XYZ הלוגי, אם אני יכולה להסביר לעצמי שאני רוצה דירה מסיבות, כי זה הגיוני לי ABC, באותה מידה אם הייתי רוצה דירה אחרת, הייתי מסבירה XYZ, והייתי מצליחה למצוא את ההסבר הלוגי, והרבה פעמים אנחנו עושים את זה, אז בגלל זה זה כזה תמיד להתכנס לאמיתית מה באמת אני רוצה, כאילו מה, איפה אני רוצה. ואז התחיל תהליך אפליקיישן לא פשוט בדירה הזאת. שוב, ידעתי שאני נכנסת לתהליך אפליקיישן לא פשוט, שאנחנו, נראה לי שבועיים כבר, עדיין במהלכו. ובמקום אחר בחיים שלי זה היה מלחיץ אותי. זה היה כזה, טוב, זה הדירה שכאילו, הגשתי אפליקיישן לדירה יותר יקרה, לדירה בבניין המהמם, לדירה שבאמת רציתי.
ואני לוקחת לדירה שבאמת רציתי, כאילו, כן, לא, לדירה שבאמת רציתי. אז הגשתי לאפליקיישן, וידעתי שזה הולך להיות תהליך אפליקיישן יותר מסובך, שכאילו יהיה לי יותר מורכב להביא להם את כל מה שהם רוצים. להוסיף לזה זה גם שזה בניין שסופר פדנטי על דברים, שבניינים אחרים, כאילו כבר הזכרתי כמה דירות בניו יורק, בניינים אחרים היו מחליקים חלק מהדברים, הם רוצים את הכל ואשתו. אז במקום אחר הייתי בלחץ היום, אבל אני לא. אני במקום שאני באמת מאמינה שהחיים קורים בשבילנו, בשבילי, ואני כזה, סבבה אם הדירה הזאת תקרה. זה מה שאני פועלת בשבילו כרגע. אבל זה גם ממש בסדר אם היא לא תקרה. תהיה דירה אחרת כנראה יותר טובה. ואני באמת סקרנית, ממקום של כאילו לראות מה יקרה, לראות מה דברים שיקרו. לא ממקום שכאילו אני אומרת, אוקיי, אני יושבת בבית ואני לא עושה כלום. אבל כן ממקום של כזה קצת פחות לרדוף ולנסות להשיג את הדבר היחיד שכאילו אני רוצה. בינתיים שלחתי לבניין שאני לא מחדשת, שזה היה כזה, היה לי נפשית קשה ללכת להגיד להם, כי אני באמת אוהבת את הדירה שלי. אבל הודעתי להם ושלחתי להם במייל גם כאילו האם אפשר לחדש עוד חודש, כי אם פתאום הדירה הזאת תיפול, לדעת שיש לי כאילו, לא הזיק לי עוד חודש פה. אמרתי, גם אם זה לא קורה, במקסימום, כבר עשיתי את זה בעבר, אני אורזת את עצמי ואני נוסעת לחברות שלי, שמה את הדברים פה במחסן לחודש-חודשיים ונוסעת לאן שצריך. נורא בא לי קהילה עכשיו, נורא בא לי כזה להיות מוקפת באנשים. זה קטע, אני די מתגעגעת לתקופות שהיו, כאילו, שהיו לי שותפים, גרתי בגדול עם שותף אחד שנורא אהבתי וכזה, היה מביא חברים, כאילו את החברים שלו הביתה, יש משהו נורא כיף בפשוט שכזה, יש אנשים בבית, גם לגור עם לירון היה נורא כיף, כאילו שפשוט לחזור הביתה ושיש מישהו בבית. בדיוק נזכרתי שכשהייתי בארץ, איזו חברה שלי מניו יורק באה לארץ וישנה אצלי שבוע, וזה היה כזה כיף, כאילו, זה היה בתקופה שהתחלתי לצאת עם מישהו, זה היה לחזור הביתה והיינו יושבות ועושות כזה את הסיכום היומי. אז אני לא חושבת שאני במקום לגור עם שותפים כרגע, אבל כן ממש בא לי שיהיה כזה קומיוניטי שכאילו קל לי. שאני חוזרת הביתה, בין אם זה בבניין, בין אם זה בסביבה הקרובה, בין אם זה, יש לי את הקהילה הזאת, כזה יש לי את האנשים שלי. אז אני לא יודעת איפה זה יהיה. אני מאמינה שבתחילת השבוע הזה אני אגלה אם זה כאילו, אם הדירה נסגרת או לא, או שאנחנו חוזרים back to the drawing board. ואני חושבת שכאילו, גם הפעם יש כזה מלא אופציות, שאני פשוט לא צריכה לקבל את ההחלטה ביניהם, אני לא מתכננת את, אוקיי, אם היא תקרה, אז אני אעשה את זה. אם זה יקרה, אז אני אעשה את זה. אם זה יקרה, אז אני אעשה את זה. אלא אני יודעת שיש אופציות. אני יודעת שמה שלא יקרה, אני אתמודד. וכאילו, מחכה לראות לאן הדברים יתפתחו. ואני לא מתכננת מראש את כל הצעדים שאני אעשה בכל סנריו, אלא אני פשוט יודעת שכאילו, יש כרגע משהו שאני עובדת עליו, בוא נראה אם הוא מבשיל, אם הוא קורה, סבבה, אם הוא לא קורה, אז אני אדע מה לעשות. וזהו. אז זו תקופה די מסקרנת לראות איפה דברים יסתיימו. כן. אני די מתרגשת לראות לאן דברים יתפתחו. אני כן מרגישה שהמעברי דירות האלה הם דורשים ממני הרבה יותר מדי אנרגיה ותשומת לב, וכזה כל פעם בחיים שלנו אנחנו כאילו יכולים לעבוד על מעט דברים גדולים. במקביל, אז כמובן שכאילו אני אשמח לסגור את הנושא הזה של הדירה, ולא עכשיו להיות עוד תקופה בכזה חיפושים של דברים, כי אני רוצה עכשיו להיות עסוקה בלהגדיל את העסק שלי, להגדיל את כמות הלקוחות שאני עובדת איתם, בשביל להיות במקום הרבה יותר בטוח. לא בהרבה, אבל כן שיהיה לי כאילו עוד איזה 2 לקוחות נגיד, להוסיף ברבעון הזה, ויש כזה עוד כמה דברים שאני רוצה לעבוד עליהם, שכאילו כמות האנרגיה היא מוגבלת, ובכל שלב אפשר לעבוד על משהו אחד גדול. 1, 2, 3, אבל לא כאילו אין סוף. אז אני די אשמח לסגור את הדבר הזה, ופשוט למצוא דירה שתהיה לי בית, אבל בוא נראה.
בואו נראה מה יהיה. אז תגידו לי אם יש לכם שאלות. תעשו סאבסקרייב אם אתם לא עושים, אם לא עשיתם עדיין, כדי שתראו את הפרקים הבאים שאני מעלה. תרשמו לי גם אם יש נושאים מסוימים שאתם רוצים שאני ארחיב עליהם, דברים שמעניינים אתכם, וניפגש בפרק הבא.